לבני התירו בארץ צרפת, בישיבות, בכוללים, שלמדו ושיננו מסכתות במהלך בין הזמנים במסגרת תוכנית הזמן ארוך שעל יד ארגון תרס יעקב. השם יעזור שתצליחו בלימוד התורה הלאה והלאה, בשקיעות בלימוד, בהתמדה בלימוד, בהתעמקות בלימוד, ובכל הדברים, כל מעלות התורה. השם מברך אתכם, ייתן לכם ברוך עד בלי די מכל הבחינות, אשריכם שאתם לומדים תורה. אמן. Biz khusa tahir ya, tahir ya belayim